איתנו, קודם כל, כתבנו חסן שאלן, שנמצא בהר הבית. שלום חסן, בוקר טוב. כן, בוקר טוב. אנחנו נמצאים כאן במתחם של מסגד אל-אקצא, בו יש, כמו שאתם רואים, כוחות שוטרים רבים, שהגיעו משש וחצי בבוקר, ופיזרו את כל המתפללים כדי לאפשר ליהודים להיכנס לתוך המסגד. יש כאן עכשיו עימותים לא ברמה גדולה, אבל עימותים ליד השערים וגם מספר עצורים. יש גם אנשים מתפללים שנמצאים בתוך המסגד, וכל 5-6 דקות זוכים זיקוקים. גם יש כאן קצת עימותים במתחם כאן. אתם שומעים עכשיו ממש זיקוקים. אני אתקרב קצת. עכשיו שמענו כאן לפני מספר דקות שפתחו את הרמקול בתוך המסגד, והם פעלי משהו. חסן, זוז הצידה משם, תנסה לזוז למקום בטוח. אלה יריות או מה אנחנו שומעים? פשוט חשבו שאני מתקרב אליהם, לא יודעים שאני אוטונאי, אז זרקו לי עברי, לא יודע מה זה, רימון או משהו. זה מכוחות השוטרים. תיזהר, חסן, אנחנו לא צריכים שתיפצע, שמור על עצמך, שמור על מקום בטוח ולא להתקרב. יש אנשים, יש מוסלמים באזור עכשיו? כן, יש פה, בתוך המסגדים יש מתפללים שנמצאים וסוגרים את כל הדלתות, ויש כאן מסביב כאן עוד מתפללים, אבל כולם, מכל המשטרה פיזרה את כולם מחוץ למתחם כדי... כן, כן, רגע, שנייה, בוא נשמע מישהו. אני מנסה, כן. מה אתה אומר על המצב? ישיר זה קודם כל? כן, כן. זה ישיר, אני יכול לצייר, כן. כן, בבקשה, מה אתה אומר? אני אומר, המתנחלים אין למה לחפש פה, זה מקום קדוש למוסלמים, והם נכנסים בכוח, תראה כמה אנשים חיירים, תראה כמה הכניסו לתוך מסגד אל-אקצא, פיזרו את האנשים המוסלמים שיושבים, הם אנשים מזקנים, יעבו אותם מהשטח בכוח, ועכשיו אומרים, נכנסו למסגד אל-אקצא, הם נכנסו בכוח, אין למה לחפש בו, זה מקום קדוש למוסלמים, אין מה לחפש בו. אתם לא מאפשרים כניסת יהודים לכאן? מה יש להם לחפש? אני יכול להיכנס לבית שלהם? זה בית שלי זה. זה מסגד שלי, אין למה לחפש בו, זה מסגד אקצא למוסלמים, רק. כן, מה אתם מתכננים לעשות במהלך היום? אני לא יודע, הם ממתינים שיבואו להם עוד פעם, הוועדה המסרים, כמו שהיו שלשום בתל אביב, בשחרור כל האסירים, בתקשורת הישראלית משקרים, אומרים בתי משפט, שחררו זה שקר, שחררו יותר מ-450 בלי שום הסכם, בלי לצאת לבית משפט, הם משקרים על העם שלהם, ואנחנו עם הפלסטיני פה, אומרים אותה נקודה אחת, אין למה לחפש המתנחלים במסגד אל-אקצא, זה למוסלמים, אין מה לחפש. כמו ששמעתם, יש הרבה קולות, כמו שדיבר האיש הזה, עדיין יש אנשים שנמצאים, כמו שאמרת, בכניסות של השערים ומתעמתים עם השוטרים. כאן יחסית שקט, אבל יש כמו כל מספר דקות זורקים המצב, אבל מאוד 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 מתוח. כן, תגיד חסן, אנחנו שומעים ורואים המון קריאות, גם של חמאס עכשיו וכל מיני ארגונים, ארגוני טרור שמנסים להציט את השטח, לשפוך עוד דלק. מי מרסן שם את העניינים? יש דיאלוג כלשהו בין הצדדים? אני חושב שזה ישפיע מאוד על הקריאות של חמאס וארגונים אחרים. אנשים גם, אני שמעתי גם צעקות וקולות תמיכה בחמאס ומוחמד דף, שזה תמיד אומרים כל הזמן את הדברים האלה. ויש גם, עכשיו פתחו את הרמקולים של המסגדים וקראו לאנשים להגיע, לעזור, והם הודיעו שפרצו למסגד אל-אקצא, כמו שאמרו, פרצו למסגד אל-אקצא, אנחנו מבקשים שתגיעו לכאן לעזור, יש פה אנשי שב"כ שנמצאים והשתלטו. אבל אתה רואה פריצה כזו, חסן? בוא נגיד את הדברים כפי שהם. יש פריצה לתוך מסגד אל-אקצא? שנייה.
רק שנייה. אני, מה שאנחנו רואים כאן, לגבי הדברים שהם אומרים, לגבי הפריצה, אנחנו רואים כוחות, שוטרים רבים כאן, שפיזרו את כל המתפללים, כדי לאפשר ליהודים. מבחינתם, זה נחשב, מבחינת המתפללים, זה נקרא התפרצות. אז שהם לא רוצים, הם אמרו, אפשר כאילו לפזר את המתפללים כאן במסגד אל-אקצא, במיוחד בחודש רמדאן, ולאפשר ליהודים להסתובב כאן חופשי. אמרו שממש המשטרה מתגרה בהם, ולכן הם ממשיכים להיות כאן ולהגיע ולקרוא לאנשים לשמור על המסגד ולתמת עם השוטרים. אמרו גם כל המעצרים שהיו, 470 מעצרים שהיו, זה לא ירתיע אותנו, הם ימשיכו להגיע. אגב, אתה, נכון שאנחנו רואים את המתחם כאן כמעט ריק, אבל כל האנשים, כל הצעירים, הם נמצאים ממש מחוץ למתחם, אחרי שהמשטרה פיזרה אותם כאן בכוח, הם גם השתמשו באמצעים, רימוני הלם ועוד אמצעים, ובכל רגע הם יכולים לחזור, אבל כרגע המצב זה המצב כמו שאתם... זה המצב, מתוח מאוד שם, בהר הבית במסגד אל-אקצא. תודה, חסן. חסן, אני רוצה אותך לכמה דקות, תכף נשוב אליך לעוד עדכונים, תודה רבה. חסן, שומע אותנו? כן, כן, אני שומע, שומעים אותי? שומעים אותך היטב, אנחנו שומעים שם מישהו צועק ברמקולים. כן, אני אתרגם עוד מעט, אני אתרגם. זה מי שמדבר ברמקול עכשיו, ביקש עזרה ממוחמד דף, וגם קרה עוד פעם לאנשים לבוא להתערב, המצב מסוכן, ועוד אמר, אנחנו, אתם תראו דברים שיתפחידו אתכם מאוד, הם מקווים ליהודים, ועוד דברים, בעיקר הוא ביקש ממש ממש אנשים להגיע לכאן ולעזור, ולהיות כל הזמן במקום כדי להתעמת עם השוטרים, ולמנוע גם כניסת יהודים. השוטרים כאן מכינים את עצמם. כן. זאת אומרת שיש שם ממש ניסיון, ניסיון ממשי להלהיט את הרוחות על כלום, על שום דבר. אנחנו רואים במו עינינו, לא קורה כלום. השוטרים שומרים מרחק, מקפידים לשמור מרחק, לא להתעמת עם, עם המוסלמים שם, ועדיין, והרמקולים צועקים ומשקרים, תבואו, יש סכנה. זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. כן, וגם באותו רגע אני אומר לך שגם המצב מאוד מתוח, אני רואה גם בקבוצות אותו דבר, קוראים לאנשים להגיע, ורוב האנשים נמצאים, שהמתפללים נמצאים מחוץ לשערים, המשטרה לא מאפשרת להם להיכנס בכלל לכאן, הרבה גם אנשים מתפללים שלא הלכו למקומות העבודה והחליטו להישאר כאן מסביב למסגד אל-אקצא. גם ראינו בשעות לפנות בוקר הם זרקו, חלק מהאנשים זרקו אבנים במסלול שאיפה שהולכים בו היהודים שנכנסים מהשער הזה מכאן. ועדיין אני רואה קריאות להגיע לכאן, וברמקולים גם משתמשים ברמקולים של המסגדים ודורשים מאנשים להגיע, והדובר כאן אמר, ביקש עזרה ממוחמד דף, אתם תראו דברים שתפחיד אתכם, והמצב מאוד חמור. אבל מדובר בשקרים, בשקרים מוחלטים, חסן, אנחנו שומעים ורואים אותך, בשידור חי אין שם כלום, איזה סכנה, על מה מדובר? זה שקר גמור. כרגע, אנחנו לא יודעים מי הבן אדם הזה שמדבר, כרגע אנחנו רק שומעים ברמקול ולא יודעים מה הולך בפנים בתוך המסגד, גם יש פה עשרות אנשים שנמצאים בתוך המסגד הזה כאן, וגם המסגד השני, גם איפה שאתם רואים עכשיו. על מה הוא מדבר, אנחנו בדיוק ממש לא יודעים כרגע, הוא סך הכל קרא לעזרה, לאנשים להגיע, אולי בעקבות הכוחות השוטרים שנמצאים כאן והפיזור של המתבללים שממש הכיסה את
המתפללים שאמרו אי אפשר לפזר את המתפללים בחודש רמדאן, שהוא חודש הכי קדוש וחשוב בשנה, והם אמרו היו צריכים להשאיר את המתפללים ולמנוע כניסת יהודים בחודש הזה. בדרך כלל אנחנו רואים כניסת יהודים למסגד אל-אקצא בחודשים רגילים, ובלי עימותים, בלי שום דבר, נכנסים ויוצאים כרגיל. אבל נכון, מה שאני יכול להגיד שהמצב לא רגוע. נכון שיש רגעה, אתה לא רואה כאן כלום, אבל מחוץ למסגל, מחוץ בכניסה של השערים, יש שם ממש, היו עימותים, אני שומע גם כל הזמן רימוני הלם, ויש שם עימותים כפי שאני גם רואה בקבוצות, ועדיין מורגשת סוג של מתיחות כאן באזור, מבחינת כוחות השוטרים, גם הגדולים שנמצאים כאן בשטח. הנה, כפי, אתה שומע גם כל הזמן זיקוקים. אלה זיקוקים שנורים, צריך לומר, מתוך המסגד, כן? שנבהיר את זה. כן, מתוך המסגד, זה מתוך המסגד הזה. מדהים. חסן שאלן, כתבנו בהר הבית, תודה.